נכון הוא ללצים שפטים. אומר הרמח"ל הקדוש בספרו ושנאת ישרים. למה? כי אותו אדם ליצן הוא כמו מחזיק מגן משוח בשמן. כל חץ שתראה הוא יחליק ויפול. זאת אומרת, הליצן לא יכול לקבל מוסר. למה כל דבר הופך לצחוק? וזהו. מה עושה כזו חור? אין שפה אחרת איתו. זה צריך לקבל פצצה בשביל תעורר. לכן, אתה אל תתלוצצו פני חזקו מוסריכם. עודי הדור הזה של יצחק אבינו, הקדוש ברוך הוא צריך לעשות תצדק כפטנט כדי לעשות צורתו של יצחק, שחז ושלום יגידו שטות כזאת, עברה. שרה אימנו, תחשבו רבותי, עכשיו, איך עד עכשיו חשבתם על זה? עכשיו תראו פתאום שאנחנו מתבוננים, תראו איך זה מקבל תמונה. שרה אימנו, יעלה על הדעת שתהיה עם אבימלך? מישהו מקבל את התמונה הזאת? יש דבר כזה בעולם? יש לנו מושג מי זה האימהות? מי זו שרה אימנו? אבל אשר תאמר לך, שרה שמע בקולה, מלמד שאברהם תפל לשרה בנביאות, היא איתו, אבימלך, יש סיכוי, יש מציאות, איך? אבל תשימו לב, רבותיי, שזורקים מילה בליצנות, תרצה, לא תרצה. זה חדר למוח באיזה פינה. אולם אתה אומר, אבל, רבותיי, זה נכנס. בליצנות זה נכנס.